שלום. ארתור פינקלשטיין, יועץ בחירות יהודי-אמריקאי שנודע בזכות קמפיינים תקיפים שהוא ניהל עבור מועמדים רפובליקנים לסנאט וגם בישראל. ארתור פינקלשטיין היה איש שהפך את מדע הקמפיינים בישראל מאומנות למדע, ואתה לא צריך לדעת עברית של זה, או סרבית, או מולדווית, או אפילו אנגלית, כי המספרים מדברים. הוא הזניק לשלטון את ניקסון, את רייגן, את נתניהו, וגם אביגדור ליברמן הגיע איתו להישגים ולשיאים אלקטורליים. פינקלשטיין נולד למשפחה יהודית ממעמד סוציו-אקונומי בינוני נמוך בברוקלין. אבא שלו היה נהג מונית, והוא בעצמו למד בבתי ספר ציבוריים, לא יהודים כמו הרבה יהודים כאן בארצות הברית. בשנת 96, לאחר רצח רבין, פינקלשטיין נכנס למערכה הפוליטית בישראל, והביא לניצחון שהיה בלתי אפשרי של בנימין נתניהו מול שמעון פרס. זה היה אחרי רצח רבין, זה היה אחרי ששימו את הימין כולו, את הליכוד בפרט ואת ביבי בפרט בפרט, בעצם ברצח רבין. פעם ראשונה בעצם שהביאו אז מומחה מחול לארץ. זה היה הרגע בו הפוליטיקה הישראלית שינתה את פניה מבלי הכר מאז ועד היום. ראש הממשלה הבא של ישראל הוא בנימין נתניהו. אמרו עליו הכל, גאון תעמולה, יש שקראו לו דוקטור הפחד, אדם ללא מעצורים, סוחר הארס, פשיסט, גז עצבים, אגרסיבי, מסוכן, יראת הפוליטיקאים, מה לא אמרו עליו? ארתור פינקלשטיין היה יועץ פוליטי מבריק, ימני מאוד, קיצוני מאוד, אלים מאוד. אבל דווקא את חייו האישיים, הפרטיים, פינקלשטיין שמר בקנאות ובסוד. עשרות שנים. The newspapers are about to report that Donald and I have a gay relationship. במשך כ-20 שנה, פינקלשטיין עבד עם בימאי ישראלי אחד, שליווה אותו בעבודתו בקידום הפוליטיקאים, הן בישראל, אבל גם באירופה. הכרתי אותו מקור. הייתי מפיק ובמאי פרסומות שלו בישראל ובאירופה במשך קרוב ל-20 שנה. והערב הוא נמצא איתנו כאן, בפרספקטיבה. ואני רוצה לומר שלום לבימאי הישראלי ולמפיק עידו צוקרמן. שלום רונן. שלום עידו. אז בוא נתחיל עם כמה שאלות קצרות רק כדי להכיר אותך ואת העמדות שלך. מקובל? לאחר מותו קיבלתי את הזכות מיורשיו ובני משפחתו להשתמש בארכיונו הפרטי ולחשוף את סיפור חייו כפי שתעד אותו בעצמו למען הדורות הבאים. אז אם היית צריך להגדיר במילה אחת את מה שאתה מרגיש כלפי ארתור פינקלשטיין, באיזה מילה היית בוחר? הערצה. הערצה. אוקיי. מתי פגשת אותו לראשונה, ומה היה הרושם הראשוני שהוא הותיר עליך, אם אתה זוכר? פעם הראשונה הייתה במלון קינג דיוויד בקמפיין של 1999. הזיכרון הראשון שהיה לי, שהוא ליווה אותי גם הרבה שנים אחר כך, זו התחושה שהוא ממש מקשיב לך, ושאתה יכול לפענח, כשאתה מסתכל עליו, את האופן שהמוח שלו חושב. אוקיי, זה די מרתק. אנחנו נרחיב על זה תכף. עידו, ב-92 אתה עבדת עבור יצחק רבין. הגישה שלי שונה לחלוטין מזו של מר שמיר. אני רואה היום תקופה שהיא בבחינת תקופה של הזדמנות היסטורית. ב-99 עבור בנימין נתניהו. אדוני, אני מבקש להוריד אני את זה. אתה עובר על חוק תעמולת הבחירות. לא, זה לא תעמולה. אני מבקש, תודה. יש טענה. אני מבקש ממך להפסיק. תקשיב לי. אבל אני מבקש לא להפר חוק שקיבלנו על עצמנו. אדוני ראש הממשלה, תשמע לו. אדוני ראש הממשלה, תשמע לו. אתה יודע מה, אתה רוצה להפסיק את האימות? אני רוצה לומר. אתה רוצה לפוצץ את זה, אני פוצץ. לא, לגמרי לא, אני רוצה לומר. אז אני מבקש להוריד את זה. תקשיב. אני מבקש יפה להוריד את זה. תקשיב, אני אוריד את הכל, אל תדאג. תודה. תוריד, לא, אתה לא מוריד. אני מבקש להוריד, נו, באמת. ניסים, מותר להגיד. יש לנו הוראה של שופט, אני לא מבין אותך. מה אתה מדבר? זה תעמולת בחירות. המילה ליכוד, אני מוריד לך, נכון? לא, את שיעור. מוריד לך גם את זה. אתה רוצה להתחכם עכשיו? ב-2012 אתה עבדת עבור משה פייגלין. זהות, משמעות וחירות. אני רוצה לשאול אותך, האם לדעתך בימאי או מפיק של תשדירים פוליטיים חייב להזדהות בעצמו עם, עם המסרים שהוא יוצר? אני חושב שכשאתה נוגע בתחום של מכירת מוצרים, זה לא משנה מה תחום התוכן שלהם, אתה משתמש בהרבה מאוד נתונים במטרה לקדם אותם, וכשאתה בא ועושה פרסומת
לכל סוג של מוצר, גם בתחום הפוליטי, יש לך מחויבות שזה יצליח, ואתה בהחלט שמח כשזה מצליח, כי זה פרי עמלך. זה עניין מקצועי, כל עוד הוא קיים בגבולות של מה שנקרא משטר אלקטיבי דמוקרטי. אוקיי. ברגע שכללי המשחק הם אחרים, אז הדיון משתנה. אוקיי, אז אנחנו נחזור גם לנקודה הזאת תכף. עידו, אתה עבדת עם ארתור בישראל וגם באירופה. היית קרוב אליו וצברת לדעתי, תקן אותי אם אני טועה, אבל מאות שעות אם לא יותר. אבל היה דבר אחד שגם אתה... מעט אנשים צברו עם ארתור מאות שעות, אבל כן. אז אני רוצה לשאול אותך, היה דבר אחד שגם אתה לא ידעת עליו, על אותו איש ימין די קיצוני, אפשר להגיד בדעות שלו, וגילית בעצם רק לאחר מותו. מה זה היה? אני לא יודע אם לקרוא לזה גיליתי, כי זה היה די ידוע שפינקלשטיין בעל נטייה הומוסקסואלית. אבל מה שכן גיליתי, וגם לא התייחסנו לזה ולא התייחסנו לזה חשיבות רבה, מה שכן גיליתי זה שכמו שהוא היה אוונגרד בשורה של תחומים בחייו ובאופן שהוא התפתח בהיסטוריה הפרטית שלו, באופן שהוא התפתח להיות משהו בסופו של דבר היה, זה שגם בתחום של היחסים הוא היה יוצא דופן, והוא הקים בעצם בסוג של מחתרת בשנות ה-60 קשר זוגי שהחזיק 51 שנה. כן, בתקופה שיחסים הומוסקסואליים מוצרים עוד בית. זמנה בתוך עולם ערכים הומופובי, רק זה בפני עצמו סיפור לסרט קולנוע חד פעמי. לגמרי. לאחרונה אתה באמת יצרת סרט על ארתור, בו אתה חושף רגעים פרטיים שהוא תעד את עצמו לפני, במהלך ואחרי העבודה הפוליטית שלו. גילית סוג של אוצר, אפשר להגיד, מאות קלטות וידאו, בו הוא מדבר ללא פילטרים על האנשים הכי חזקים בפוליטיקה האמריקאית והישראלית. I'm running a campaign for a man named Bibi Netanyahu for Prime Minister of Israel. מה מבחינתך היה האתגר הכי גדול בבניית הסרט הזה, ומה היה המסר, אם בכלל היה, שרצית להעביר? המסר היה שלמרות, תראה, יש קרוב ל-10,000 אייטמים נגטיביים לגבי כמעט כל אספקט בחיים בביוגרפיה של ארתור פינקלשטיין בכל מערכי המידע האפשריים. ובוודאי בעשרות מאמרים בעיתונות לאורך שנים. בהקשר של התוצאות כביכול של הפעולות שהוא ביצע בתחום התעמולה, במובן של סוג המועמדים שהוא קידם וכן. מה שאני רציתי לבדוק זה מאחורי המהלך הזה מסתתר איזשהו גאון. As you know, I am a political consultant and I have many, many clients in this country and now around the world, including the Prime Minister of Israel. אז עידו, בשעה הקרובה אנחנו נדבר על הסרט שלך, היועץ, שמוקרן בימים אלו בארץ בערוץ 8, אבל גם ננסה לדבר קצת על תעמולה, על הנדסת תודעה ועל הרצת מועמדים לפוליטיקה, תחום התמחות שלך הרבה מאוד שנים, גם בפרסום, ואני ארצה לשמוע את הפרספקטיבה שלך לגבי אמירה של גדול וראשון התועמלנים, עוד לפני פינקלשטיין לדעתי, גם לפני לני ריפנשטיין, להבדיל אלפי הבדלות, ואני מדבר על אדוארד ברנז, שהמציא את המושג יחסי ציבור. הוא גם נחשב לאבי ההנדסה החברתית, שהוא אמר בזמנו, הציבור באופן כללי הוא מטומטם, ואם נדייך ללחוץ לו על נקודות הרגש, נוכל להביא אותו לעשות כמעט כל דבר. מעניין אותי תכף יהיה לשמוע את הדעה שלך והפרספקטיבה שלך, ואם אתה חושב שהאמירה הזאת עדיין נכונה. אז פרספקטיבה, עם הבימאי של היועץ, עידו צוקרמן, ואתם שתפו את השידור, חסויות, ואנחנו מתחילים. פרספקטיבה מוגשת בחסות. Northern Force Security, פתרונות אבטחה בהתאמה אישית, כי הביטחון שלך זו המומחיות שלנו. Northern Force Security. But he is running for Prime Minister of Israel. We're used to seeing you in front of the cameras. I'm not used to it either. Very uncomfortable. Que despacito!
מפחדים. אוקיי, תודה שנשארתם איתנו. עידו, קח אותי לאיזה רגע אחד דרמטי שאתה זוכר עם פינקלשטיין, רגע שאולי מלווה אותך מאז ועד היום. אני חושב שאחד הרגעים המעניינים ביותר היה כשהיינו באלבניה, והיה מועד עלייה של התשדירים. עכשיו, התשדירים שם משודרים באופן מסחרי, בין פרסומות, בין קוקה קולה וכן הלאה. ואנחנו עולים, ואנחנו מתחילים לרוץ, והמתמודד שמולנו לא עולה. ואנחנו שחקן יחיד, צובע באדום, הצבע שלנו היה אדום, את המסך של איזה 12 ערוצים בדיגיטל באדום, ואני אומר כל הזמן לארתור, מה עושים? מה עושים? אנחנו, יש פה איזה טריק, משהו פה לא בסדר. ובסוף התברר לנו שפשוט התקציב לא הגיע אליהם, והם חיכו וחיכו וחיכו, ועלו שבועיים אחרי, ובכל זאת ניצחו את הקמפיין. בסוף הם ניצחו, למרות שהייתה להם פחות נוחת על המסך. כן, כן, כן. ארתור תמיד אמר the crook always a bit the fool. אני אתרגם את מה שאתה אומר, שהרמאי תמיד ינצח את הטיפש. אז זה היה אירוע מעניין. תגיד, פינקלשטיין, בעצם באינסטינקט הבסיסי שלו, ידע לסמן את המועמד שמולו, או מול המועמד שהוא ייצג, ובעצם קבע אותו בתור אויב. אויב מוחלט, אנחנו ראינו את זה בפרס יחלק את ירושלים. כשהוא בא עם הרעיון, פרס יחלק את ירושלים. אתם איש אידיוט, מה הוא פה מדבר, איזה פרס יחלק את ירושלים? אמרתי, זהו, אנחנו מפסידים. אבל גם מעבר לזה, הוא ידע לסמן חלקים בחברה הישראלית. לדוגמה, כל נושא היהודי מול הישראלי. ואז הוא אמר, אני רוצה לשאול שאלה. מה אתה מרגיש יותר, יהודי או ישראלי? וארתור אמר לי אחר כך, כל מי שאמר שהוא מרגיש יותר יהודי, הוא ימני. וכל מי שאומר שהוא מרגיש יותר ישראלי, הוא איש שמאל. חלוקה שבעצם רק התגברה עם השנים ויצרה פילוג חסר תקדים בחברה הישראלית. אני רוצה לשאול אותך, ארתור, שעבדת איתו, היה אמריקאי. אחרי כל קמפיין הוא חזר לטירה שלו ליד בוסטון, אבל אתה היית האיש שלו שנשארת בארץ. והיית צריך להמשיך לחיות כאן עם כל מה שהוא הותיר אחריו. איפה זה פגש אותך ברמה האישית בחיי היומיום? והאם אי פעם היו לך לבטים או מחשבות שמה מה שאתה עושה אולי זה מעבר לקמפיין? אף פעם לא היו לי לבטים על שום דבר, משום שאני לא חושב שהוא ייצר את המצב. זאת אומרת, קל מאוד לבוא בטענה ליועץ פוליטי, אפשר להיות לא מבסוט מהתוצאות שלו ברמה כזו או אחרת, אבל לבוא ליועץ פוליטי ולטעון שהוא אחראי על האירוע זה קצת מוזר בעיניי, משום שמה שקרה זה שארתור זיהה את התנאים שבהם כור ההיתוך הישראלי ההיסטורי מתפורר, הוא זיהה את התהליך. I bet that you know what שלום and ביטחון means. Which one would you prefer? I think we can have both. And I think that's what the people of Israel are striving for. What does you know in Hebrew? What do I know in Hebrew? Bokatov. הוא זיהה את התהליך ולא לבד, יש מכוני מחקר נוספים בעולם שזיהו את התהליך הזה. גם בישראל יש חוקרים שזיהו את התהליך הזה. הוא זיהה את זה ככלי לקמפיין פוליטי. עכשיו, בסופו של דבר, ברגע שמטילים, ברגע שבשאלה שלך אתה מטיל את כובד המשקל על היועץ, אתה בעצם ממשיך איזשהו הליך שבו אתה משחרר את הדרג הפוליטי מהמעשים שלו. ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין נרצח לפני שפינקלשטיין ידע שהוא הולך לעשות קמפיין בישראל. כן, אבל לפעמים החוכמה זה כן לזהות את זה ולשים על זה את הספוט. הוא שם על זה את הספוט בעצם. לא, אני לא מתנגד שישימו ספוט על שום דבר. אני אומר לך על השאלה שאתה שאלת אותי באופן אישי.
אז לך לא היה המצב שאחרי שהוא נסע, אתה היית אומר, בוא נה, אני נשאר פה עם כל הבלגן הזה. But he is running for prime minister of Israel. He has a very good chance of winning. While I was there, bombs went off, terrorist attacks. I have security people around me over there. It's sort of exciting, frightening. It's very important. גם אתה וגם אני עשינו פרסומות למשקאות מתוקים שקרוב לוודאי בלבלים מסוימים של שיבוק גרמו לעליית הסוכרת. אתה יודע, כשאתה בחברה פתוחה ודמוקרטית ויש מסחר של דעות ושל סחורות באופן חופשי, אז יש כל בכל אדם בפרנסתו בתוך המערכת הזאת אין זהות מוחלטת. בוא נגיד שבעולם שלי אדם בעל דעות שמאליות יכול לערוך עיתון ימני, הוא לא יבוא לשנות את העיתון, הוא יבוא לשנות את העיתון, הוא לא בעל מקצוע. אבל לא פעם היו מקרים, ובעיתונות הישראלית בוודאי, כי רובה ימנית, גם עיתון הארץ נחשב ימני במשך שנים, לימין היו הרבה רבדים, עדיין יש לו רבדים, אבל הם לא בולטים היום, אבל היו לו הרבה רבדים. ככה ש... אתה יודע, זה מורכב. כן. תגיד, האם אני מבסוט שכרגע מדינת ישראל במשבר גדול? אתה יודע, היה את מלחמת יום כיפור, התנקשו בראש הממשלה ושר ביטחון יצחק רבין ז"ל. קרו דברים במדינת ישראל בתוך הדבר הזה, אני מניח שהתגברו גם על הנושא הזה, כן. של מה שקורה כרגע. תגיד, לעסוק בחומרים כל כך רגישים, עם אנשים כל כך חזקים, קודם כל, איך זה מרגיש? האם אתה מרגיש שאתה נמצא כאילו באזורים היסטוריים, בזמן אמת? והאם גם יש רגעים של פחד? אתה לא יכול לצנזר את עצמך, אתה צריך להיות הוגן, וככה ניגשתי לחומרים. החומרים הם חומרים קשים, הם חומרים מורכבים. זה חיים שמשפחה מורכבת על פני 40 שנה. אתה לא משחק משחקים בדבר כזה, אם מישהו מגיש לך את זה ואומר בוא תעשה סרט. אז במובן הזה יש לזה השפעה מאוד גדולה על האופן שבו נכנסתי לחומרים, באופן מסוים התאהבתי בדמות, אני מנסה גם לגרום לאנשים לראות את האספקט הזה בסרט, ולכן גם נכנסתי כמספר, כדי שלא ישאלו אותי שאלות, אתה יודע שאני בדרך כלל מאוד מאחורי הקלעים. נכון. מאוד מאוד, נכנסתי כמספר, כדי שלא ישאלו אותי שאלות שאין לי עליהם מענה. פינקלשטיין נאלץ להצפין את חייו הפרטיים במחתרת. בבית אחוזה חבוי, הרחק מעין המצלמות, העיתונות והזירה הפוליטית. עד אותה תקופה שאתה התחלת לעבוד עם ארתור, סרטוני תעמולה תמיד היו, אני זוכר את זה בתור ילד, היו ארוכים, זה היו נאומים כאלה ארכאים, אבל פינקלשטיין הציג נורמה חדשה. אולי אפילו קצת הקדים את זמנו, אם אנחנו רואים היום את הסטוריז באינסטגרם, אתה יודע, הסרטונים של 10-15 שניות. ספר לי קצת על הקונספט החדש שהוא הביא, ואיך קיבלו את זה הפוליטיקאים שהיו צריכים בעצם ליישם את זה. ארתור אמר, זהו, נגמר. לא סרטים ולא עלילות, יהיו סרטונים, אפילו לא סרטונים, זה פרסומות, כמו סרט פרסומת. מי ישמור על ירושלים מאוחדת? כל אחד יהיה 30 שניות, אפילו 15 שניות. אמרנו, מה? מה זאת אומרת? הוא אומר, מה ששמעתם? זה קונצפט שהוא פיתח אותו כבר בקמפיין לריצ'רד ניקסון, שהוא היה אחד משלושת הסוקרים של הקמפיין שלו ב-72. I recognize that I must demonstrate that I can win and that I can do the job. ושבעצם אוסף נתונים שהם לא בהכרח עמדה פוליטית, אלא יותר התנהגות חברתית או התנהגות צרכנית באזורים, בנישות, בשכונות, בפרברים, ומהם לנסות להסיק מה באמת מטריד אנשים, מה באמת עושה להם טוב ומה באמת עושה להם רע. השיטה המהפכנית אותה פיתח בתחום הסקרים, המספרים והמסרים, עוצבה את פניה של הפוליטיקה האמריקאית, הבינלאומית והישראלית במשך למעלה מ-4 עשורים. ב-1972
באמצעות קופי שהוא אפשר לחזור עליו, שהוא קצר מאוד, ובדרך כלל יש לו איזה פלואו רגשי מאוד מדויק. ובמובן הזה, למשל, פרס יחלק את ירושלים, זה כל הסיפור, אם עושים על זה בברס. משום שירושלים הייתה רחוקה מאיזושהי אג'נדה שקשורה לבחירות, דבר זניח לחלוטין. מר פרס, זה לא חשוב מה שאתה אומר פה הערב, כי אתה מחלק בפועל את ירושלים. כשזה יצא, פרס יחלק את ירושלים, ואנחנו ראינו את זה בטלוויזיה, לי זה ממש נראה כמו סיסמה לחברת הזנק. שהחליטה לחלק את ירושלים. זאת אומרת, זה ממש נראה לי שאם אתה תומך בחלוקת ירושלים, ככה היית רוצה שימכבו את זה, ותרצה לרוץ להצביע לפרס. זה היה כל כך מדויק, ופגע בבטן שבסקרים מראתה ש-87% מהישראלים רוצים שירושלים תישאר תחת ריבונות ישראלית. זאת אומרת, ברור שכל הדיבורים על החלוקה ממש לא היו קשורים לחלוקה ספציפית של ירושלים, אלא התייחסות לאבו דיס, היו כל מיני עניינים שאינם קשורים ישירות לירושלים, ופרס פשוט לא הבין לאיפה זה צמח עליו. כן. תגיד, יש הבדל בין איך מריצים מועמד, מהניסיון שלך, בין איך מריצים מועמד בארץ, שהקהל הוא מאוד רגשי, לבין איך שאתה הרצת איתו מועמדים, בוא נגיד באירופה, שהקהל הוא יותר מאופק. יש הבדל באסטרטגיה? תראה, האסטרטגיה לא באמת משתנה לפי הקהל, המספרים מדברים. זה לא כל כך משנה מה הרקע המדויק של האוכלוסייה. אלא זה משנה מה האוכלוסייה עונה תחת סקר לגבי שאלות מהותיות. סתם, ב-96 אחת השאלות שעלתה בסקרים, זה האם אתה תומך בטיסות אל על בשבת, בעידן שלא יעלה על הדעת או כן יעלה על הדעת וכן הלאה. והפילוח לגבי הנטייה הפוליטית הוא גם הכיוון הזה. בעצם פינקלשטיין לקח פורמטים שהוא סיכם אצל ניקסון ואצל רייגן ואצל עוד 50 סנאטורים רפובליקנים ועצמאים בקדנציה, ובעצם לקח את הפורמטים האלה ושכפל אותם. כן. נתניהו זה היה הקמפיין הראשון שהוא עשה מחוץ לגבולות ארצות הברית. זאת אומרת, נתניהו 96 זה בעצם הפיילוט שכל מה שקרה אחר כך בעוד 14 מדינות בערב. בין השנים 1996 ל-2017, שיטת התעמולה של פינקלשטיין מובילה לרנסנס של מפלגות הימין הלאומיות באירופה. הסרט שאתה יצרת, היועץ, בעצם זה גם סוג של הצצה נדירה, לא רק לאיך בונים איש ציבור, אלא גם לאיש שבנה אותם, כלומר, לחיים הפרטיים של ארתור, וסיפרת קודם קצת על זה שהוא נחשף כהומוסקסואל, עם שתי בנות מאומצות. אני רוצה לשאול אותך, היו קטעים בסרט, הרי אתה נחשפת לחומרים נורא רגישים שם בקלטות שלו, שהוא מדבר על פוליטיקאים מכל העולם, חלק מהקלטות רק נגיד נגנזו על ידי ספריית הקונגרס האמריקאי, ואני לא יודע אם נחשפת אליהם, אבל אני רוצה לשאול, יש נקודות בסרט שאני שמתי לב שאתה כאילו נוגע ולא נוגע, נסוג וחוזר, כמו לדוגמה נושא הקלינטונים, שאתה ככה נוגע בזה אבל נסוג. 1996. Bibi beat Shimon Peres in Israel, and that was a tremendous upset, and scared the Clinton people. But they were afraid that I was going to take over the Dole campaign, and they wanted to get rid of me. Bob Dole's presidential campaign is now dominated by Arthur's boys, Finkelstein alumni who have mastered his ruthless brand of political warfare. אני יצאתי לדרך ואמרתי לעצמי, אין לי מה לעשות עם הפרויקט הזה בארץ. זאת אומרת, ברגע שראיתי את הקלטות, ראיתי בזה פרויקט אמריקאי, מאלף עטר. והגעתי עם טריילר לפרויקט אמריקאי מאלף עטף לערוץ 8 בארץ. והם אמרו לי, תשמע, זה טוב לאמריקה. אנחנו רוצים את הסיפור הישראלי. וזה
ההבזקים והקאטים האלה שאתה רואה בסרט, שאני נוגע וממשיך, משום שלקהל אמריקאי יש חומרים שהם בעלי חשיבות היסטורית חד פעמית. There's very circumstantial evidence here that Arthur, back in the 1980s, being an advisor to Ronald Reagan, if you went to the White House, they did a background check on you. So there was a file on Arthur in the White House. During the 1990s, it comes out that the Clinton people, they took these files and they were starting to leak them out on people. At the time, the Clintons took political opposition research and what they called the politics of personal destruction to a new level in the United States. Liza Minnelli. Hillary, oh Hillary, you're going to jail for 1, 2, 3. ביריעה הישראלית לא יכולתי לממן את הסיפור, לא לממן ולא לשדר את אורך הסיפור הזה. הבנתי, כלומר הנושא של דוגמה של הקלינטונים ששמעתי אותך מתבטא ברעיונות, אתה אומר זה לא שלא רציתי לזרוק את הגפרור, זה פשוט פחות מעניין את הקהל הישראלי, אם אני מבין אותך נכון. נכון, והאדופטציה הלכה בעצם והקטינה אותי, כולנו כמפיקים גם, הקטינו אותי, כי הסיפור שאני יכול לספר לך עכשיו הוא... אולי זאת בכלל צריכה להיות סדרה שארתור הוא בעצם הקטליזטור ממנה לכל התרבות האמריקאית. אני מגלה עכשיו, אנחנו התקבלנו עכשיו לסיאטל ג'ויש פסטיבל, אבל אני נכון. מגלה עכשיו שיש חשש וסלידה מאוד גדולה ממנה. כשאני מנסה עכשיו לשווק אותו, אני מרגיש שיש סלידה. אז אני אומר, אם זה מעורר כזו סלידה, זה כנראה מוצר שהוא הכי רלוונטי כרגע למחיבה. כן? אני אתן לך את האינסייט שלי בתור אחד שיושב פה, אני לא בטוח שזאת סלידה ברמה האישית ממנו, אני חושב שזה חשש של היהודים המקומיים כאן, כי אתה אומר שאתה פונה לפסטיבלים יהודים לדוגמה, כי יש פה גל של אנטישמיות עכשיו אצלנו בצפון אמריקה, שזה, אתה יודע, זה כמו שאמרתי קודם, זה גפרור שאתה לא יודע מאיפה הוא ידלק לך ואיזה שריפה לא תקרה. ואני חושב שהם אולי, הם פוחדים שלהציף סיפור כזה עכשיו, זה יכול, אתה יודע, זה יחזור כבומרנג לקהילה היהודית. אולי זאת הנקודה. תשמע, אני מאמין בחוקה האמריקאית בתור דוגמה מושלמת ביותר להגדרה דמוקרטיה, ואני מאמין שהדמוקרטיה האמריקאית תתגבר על זה, וגם אם ייקח עוד טיפה זמן, בסוף ייפתחו שוב פעם לכל נושא, בלי לנסות, הרי באו אליי לפני כמה זמן, כשאנחנו עשינו המון פרזנטציות לפינקלשטיין, והיו לי מקומות שנתקלתי, ואמרו לי, זה עושה לנו, הסוכן אומר לי, זה עושה להם טריגר. בדיוק. זאת אומרת, עצם זה שאני יושב באמזון, או באיזשהו סטרימר, ואני מאשר סוג כזה של דבר, זה אני מקדם, עכשיו אני די אמון מזה, כהתייחסות שלי לכל הנושא של תקשורת, התייחסות כאל סוג של אנטרטיימנט, עם כל הכבוד, ואני לא חושב שלתקשורת יש תפקיד כזה קריטי כמו שמדברים עליו, אני חושב שהכוח הגדול ביותר נמצא בידי השליט, בידי המשטר, בידי המנהיגים, ולא בידי האזרחים, ולא בידי התקשורת. התקשורת מנסה לנווט את עצמה לפי מצב הרוח של השלטון, זה מה שבסך הכל קורה באופן כזה או אחר, ולכן היא אינה יכולה להיות אובייקטיבית. אז אני מכבד את החששות והכל, אבל אני אומר, הסרט הזה זה מסמך היסטורי חד פעמים, בטח מבחינת ההיסטוריה האמריקאית בעיניי. עידו, אני מכיר אותך הרי הרבה שנים, גילוי נאות, גם עבדנו ביחד המון, ואתה לימדת אותי המון, וזה ברמת הגילוי הנאות, אבל אני רוצה לשאול אותך, אני מכיר את התפיסה הזאת שלך, שאתה אומר, כל משהו בעצם על המסך זה סוג של אנטרטיימנט, אני מכיר, אתה הרבה שנים אומר את זה, אבל אתה לא חושב שמשהו השתנה? אתה לא חושב שהתקשורת, בוא נגיד, אפילו מאז הקורונה, אתה לא חושב שהיא קצת... כל הכוח שלה מול הקהל ומול המשולש הזה של
ציבור, כלומר קהל, פוליטיקאים ותקשורת, אתה לא חושב שהכוח שלה קצת השתנה? זה כבר פחות אנטרטיימנט, זה יותר אג'נדה שמפעילה אותנו כבר. זה פחות אנטרטיימנט, כי קרה לנו אסון הרבה יותר גדול. האסון הרבה יותר גדול שקרה לנו זה מה שהיום נקרא פייק ניוז או וואטאבר. שפה אנחנו חוזרים לשאלה הראשונה ששאלתי אותך. שהאם הציבור, האם הקהל הוא בטומטם שניתן להפעיל אותו לכל דבר? ואני טוען שהוא סופר אינטליגנט, אבל במציאות שהוא לא יכול לאסוף את המידע בצורה מושכלת. הרי כל אמריקאי יודע מה המשמעות של הפלישה לבית של האוהדים לפרלמנט האמריקאי, לקפיטול. כל אמריקאי מבין את זה גם אם לא יראו לו פריי. אבל דבר אחד לא השתנה, זה how to tell story. וברור שכשאתה עושה מחירות, אז אתה חייב לספר את זה בצורה הכי קצרה. זה הכי מסובך. ולכן רוב המערכים של הפרסום בתקופה שהארתור עשה את הדרך, אנחנו נתקלנו בזה, גם אני וגם אתה, הקופי היה gut feeling, אני מרגיש שככה זה צריך להיות, זה הכי נחמד, וזה קבוצת מיקוד, לא לא לא, ואז מחליטים, ואז אם זה משרד אחרי, ויש לו לקוח גדול כמו קוקה קולה, אז הוא יעשה סקר כדי להוכיח שזה זה נכון התוכן שהוא מציע בסיסמה. ופינקלשטיין עבד בדיוק הפוך. זאת אומרת, סקר, לכן הוא היה מגיע, הוא היה זורק את כל הסקרים שהוגשו לו, זה סקר מאפס, הוא אומר, בוא נראה מה באמת קורה. אז זהו, כמה זה לא משקל של המתמטיקה מול הגאט פילינג שלו, בתור אחד שעבד איתו? אם אתה מחלק את זה לאחוזים. אני חושב שהמתמטיקה הייתה 90% מההחלטה מהו תחום התוכן. בוא נראה רגע קטע קצר מהסרט שמדבר בדיוק על הטרנזישן הזה, על התקופה שמסרטונים ארוכים עברתם לסרטונים קצרים. בבקשה, מתוך היועץ של עידו צוקרמן, בבקשה. ליכוד וצומת ינהלו מערכת בחירות עניינית, נקייה, מערכת בחירות שתעסוק בנושאים המהותיים העיקריים שעומדים על הפרק. המפגש הראשון שלנו היה במלון המלך דוד בירושלים, שזה היה המשכן הקבוע של ארתור שהיה מגיע ארצה. ופגשתי יהודי, אמריקאי, מאוד טיפוסי ליהודי אמריקאי. אני חשבתי לעצמי מראש, מה הוא יכול ללמד אותנו, ואיך הוא יכול בכלל להדריך אותנו, לכוון אותנו, איך לנהל קמפיין בחירות פה בישראל. הוא לא מכיר אותנו. הוא לא מכיר את המנטליות שלנו. הוא לא מכיר את הפוליטיקה הישראלית. האיש החזק בליכוד בורח מן המצלמה שלנו. איווט ליברמן, 8 שנים מקורב מאוד לנתניהו. כשהתחלנו את הקמפיין 96, היו שני אנשים שהאמינו שניתן לנצח. זה היה נתניהו ואני. כל השאר לרחתי לא האמינו. וואו, תגיד, אתה עבדת 4 שנים, אם אני לא טועה, על הסרט היועץ, בטח לילות בלי שינה, אני מכיר את זה מהניסיון האישי, ועכשיו הסרט יצא לאור ומוקרן ומתחיל הקרנות בעולם. ספר קצת על התגובות שאתה מקבל. תשמע, הוא מבעיר את הקהל, הקהל, תלוי איזה סוג של קהל מגיע, אתה יודע, זה אנשים שהולכים לקולנוע, אנשים שרואים זה כרגע, הפידבק המיידי שיש לי מעבר לזה ש... נכתבו עלינו כתריסר מאמרים, הפידבק המרכזי שראיתי זה דווקא מאנשים שבאים לקולנוע או לסינימטק יותר נכון, מנויי הסינימטק, ויש שם ספליט דרות מאוד מגוון, ומדי פעם באחת ההקרנות לימור לבנת הגיעה להקרנה, ומדי פעם זה מייצר איזה שהם מתחים או ויכוחים שמוקרנים מתוך ה... פיצול הפוליטי שכרגע מתרחש ברחובות ישראל. כן, אני הייתי בהקרנה הזאת בביקור האחרון שלי בארץ, ושם היה קטע שמישהו התחיל להאשים אותה, בגללכם רצחו את רבין, והיא אמרה, עד היום אתם מאשימים אותנו, שאנחנו בכלל, מבחינתכם כולנו יגאל עמיר, היא אמרה.
נכון. ידעת שפה אתה נוגע בנקודות שידליקו את הקהל, או שהופתעת בעצמך? אני מאלף עטף ידעתי, כשגמרתי את הסרט, לא לפני זה, אבל ידעתי פחות או יותר איפה אני מתקוטט עם הקהל, ואיפה הקהל כועס עליי, ואיפה הקהל לא יסלח לי, ואיפה הקהל יגיד איך יכול להיות, שעידו, טה-טה-טה-טה-טה, וככה, ידעתי איפה, על איזה אזור אני משחק, והקשיים שיש לאנשים, הקשיים הם שיהיו לאנשים קודם לכן, כל מיני, אתה יודע, החיים מורכבים. כן, אבל ידעת, כלומר, אתה, זה לא, שום, אתה אומר, לא, שום דבר לא מפתיע אותך עד עכשיו, כולל לא התגובות בארצות הברית של קהילות יהודיות? תשמע, אחרי 40 פיצ'ים, זאת אומרת, גילינו שני דברים. קודם כל גילינו שהוא לא כזה מפורסם בארצות הברית, משום שכל ה-decision makers כרגע הם לא בהכרח גדלו בתקופה שהוא היה well known. התקופה התעשי שלו זה אמצע שנות ה-90 מבחינה אמריקאית. וכשנודע להם, אז מיד זה תויג וכן הלאה. עכשיו, איפה זה כן מיד זכה להתעניינות? איפה שיש אנשים שחוו את התקופה, או אנשים שהם עיתונאים, אז הם מודעים יותר לתהליכים האלה. אם ארתור היום עדיין היה בזירה, בוא נגיד, עדיין היה קודם כל חי, ואם עדיין היה פעיל, אתה חושב שהוא גם היום היה יכול להישאר רלוונטי? או שהוא ייצג תקופה מסוימת שכבר לא תחזור. ארתור פינקלשטיין, סיפור אמיתי, ממריא לו, הבחירות ביום שלישי תמיד בישראל, הוא ממריא לו במוצאי שבת ואומר לנתניהו ומנכלו ליברמן, תרשמו, אתם מנצחים בהפרש של אחוז. וכך היה. הייעוץ האסטרטגי של פינקלשטיין הזיז לא 10%, הוא הזיז 2%. אבל זה מה שהיה מספיק. קשה מאוד לדעת, משום שלא הייתה לו שום בעיה לעבוד עם הכלים החדשים. זאת אומרת, העניין של הרשתות, הוא היה מודע לזה כבר בעבר, אני זוכר באיזשהו קמפיין באירופה, שעשינו איזושהי עצומה שאנשים צריכים להטביע דרך האינטרנט, ואמרתי, למה נעשה את העצומה הזאת, כמה כבר ייכנסו? אז הוא אומר, כל מי שייכנס יהיה לנו את המייל שלו ונוכל לחזור אליו. וזה אני מדבר איתך לפני 20 שנה כמעט, אז אני... בן אדם ידע איך התהליכים מתפתחים, אז אני מניח שהוא היה גם עוסק בזה היום, והיום הסקרים הם חשובים שבעתיים. תגיד, לקראת סיום, מתי הייתה פעם אחרונה בעצם שראית את ארתור? פעם אחרונה שראיתי את ארתור זה היה בקמפיין שנכשל בצורה נוראית, עם קמפיין ישראל ביתנו עם אביגדור ליברמן, ב-2015, שהמפלגה ירדה ל5 מנדטים, שבעצם עשינו קמפיין שקרא לעונש מוות למחבלים, הצגנו את זה כדרישה של אביגדור ליברמן, במידה והוא ייכנס לקואליציה של הממשלה הבאה, וזה היה קמפיין יחסית די קטן, אז רוב הזמן היינו בפעילות שלו, אני וארתור, היו לנו אז הרבה שיחות על העניין של תפיסה, ההבדל של תפיסת העולם בין, ההבדל בין הימין לשמאל לגבי ערכי היסוד, זאת אומרת שהשמאל מאמין בצדק, ומה שפינקלשטיין טען זה שצדק הוא לא בר השגה, אבל חירות היא ברת השגה. וזה בדיוק ההבדל, כל נשיא אמריקאי שנואם מדבר על פרידום, כל נשיא רפובליקני אמריקאי מדבר על פרידום. זה בקונסטיטושן, זה בחוקה שלהם. כן, ואני באופן אישי מאמין בסולידריות חברתית, אבל הוא כן אמר לי את המשפט שלא תמיד אנחנו עושים דברים שאנחנו אוהבים. זה היה הפעם היחידה שהוא אמר לי משפט כזה. תגיד, לסיום, אם היית יכול לפגוש אותו שוב היום, אם היית יכול לסגור איתו איזשהו מעגל, אתה יודע מה היית רוצה לומר לו, והאם תהיה מוכן לשתף אותנו? אני הייתי אומר לו תודה, הוא לימד אותי הרבה מאוד. הוא היה מורי ורבי. ולפצח אודיו ויז'ואלס. זו מתנה.
לגמרי. שזה הייתי אומר לו תודה. אתה תמשיך לביים סרטוני תעמולה, בוא נגיד, בבחירות הבאות? יש לך רצון להמשיך? בוא נגיד שהיום אני אעשה את זה רק אם יבקשו ממני מאוד מאוד. אני מתקשה היום לעשות את זה. עידו צוקרמן, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על השיחה המרתקת הזו ועל כל מה שאתה לימדת אותי ברמה האישית ולהתראות בהקדם כמה שיותר מהר. תודה רבה עידו. תודה לך. פרספקטיבה מוגשת בחסות Northern Force Security, פתרונות אבטחה בהתאמה אישית, כי הביטחון שלך זו המומחיות שלנו. Northern Force Security. But he is running for Prime Minister of Israel. We're not used to seeing it on front of the cameras. I'm not used to it either. Very uncomfortable. Hit, hit, fast, fast, deep. Hit, hit, fast, fast, deep.